בבתי הכלא בישראל יושבים היום חפים מפשע, זו עובדה שאפילו שופטים בכירים כבר מודים בה. זה כנראה גם אחד הסיוטים הכי גדולים שלנו. בישראל, ככה זה נראה לפחות, הסיכוי שזה יקרה לכם הוא די גבוה ביחס למדינות אחרות במערב. ארצות הברית למשל, שם כבר עשרות שנים שבדיקות DNA חדשניות לראיות ישנות מזכות פעם אחרי פעם אחרי פעם חפים מפשע. אצלנו לעומת זאת, המשטרה והפרקליטות לא ממש מצטיינות בשמירה על הראיות הישנות האלה, מה שמונע כל אפשרות להטיל ספק בהחלטת השופטים. 20,000 תיקים, כולל ראיות, טבעו בהצפת ביוב במרתף תחנת המשטרה בלוד, ולמרות שההצפה הזאת קרתה כבר לפני 17 שנים, רק ב-2013 חוקרים עם ציוד מגן מיוחד נכנסו למרתף והוציאו את הראיות כשהן ספוגות בבוץ ובצואה. בלוד המצב עוד טוב יחסית, אם מסתכלים על מה שקרה במעלה אדומים ב-2011. יום אחד, 200,000 תיקים פשוט עלו בלהבות, וכל זה קרה דווקא במקום שאמור להיות הכי שמור ומוגן. תדמיינו את או-ג'יי סימפסון, שהואשם ברצח בארצות הברית, מגיע לבית המשפט ומגלה שהכפפה המפורסמת שלו, זו שגם בסופו של דבר הביאה לזיכוי שלו, נאכלה על ידי עכברים. זה בדיוק מה שנאמר לאנשי הסנגוריה הציבורית כשהם ביקשו לקבל ראיות מתיקים ישנים. והרבה יותר גרוע מכל מה שסיפרתי לכם עד עכשיו, לפעמים חלק מהמסמכים והראיות אפילו מושמדים בכוונה לכאורה בניגוד לחוק. אצלנו, מאז קום המדינה, היו פחות מ-30 משפטים חוזרים. אז בפעם הבאה שתקראו על אסיר ששוחרר מהכלא אחרי שנים, או על רוצח שטוען שהוא חף מפשע ומגיש בקשה למשפט חוזר, תזכרו שאלה יוצאי הדופן, כי בישראל נראה שגם לאסירים חפים מפשע יש יותר סיכוי לראות את הצדק על מסך הטלוויזיה הקטן שבתוך התא שלהם, מאשר לראות אותו במציאות.